תושבות ותושבי מכבים רעות היקרים, שמי כפיר כהן, אני בן 44, עורך דין במקצועי, נשוי ואב לשני בנים ובן. שני הבנים הקטנים שלי לומדים בבית ספר מעוז המכבים, והבן הגדול שלי לומד בתיכון מור. כולם פעילים למעט הקטן בתנועת מכבי הצעיר, והבן הגדול שלי אפילו מדריך במכבי צעיר, ועל כך אני גאה בו מאוד. אנחנו הגענו למכבים לפני 8 שנים, החלטנו אחרי סיבוב קצר לקבוע כאן את מקום מגורנו, התאהבנו ביישוב ממבט ראשון, ידענו שזה יישוב ששם לעצמו את החינוך כערך עליון, את הערבות ההדדית, את החברות בין האנשים, ועל כן החלטנו לקבוע כאן את מקום מגורנו. לדאבוני, בשנים האחרונות ראיתי כיצד היישוב הזה מתדרדר מעט. למרות שיש לידינו עיר טובה, עיר שצומחת, עיר נפלאה, ועדיין אנחנו כתושבי הרובע מחויבים לשמור על העצמאות שלנו. ועד הרובע זה אורגן שאמור לטפל בכל ענייניו של התושב סמוך לשולחנה של המועצה. ועד הרובע לדאבוננו הרב לא תפקד בשנים האחרונות. אנחנו נדאג שוועד הרובע יהיה קשוב לתושבים. אנחנו נשתף אותם, הם יהיו קרובים אלינו, אנחנו נהיה קשובים אליהם, אנחנו נקים ועדות, נטפל בכל מה שנדרש. אנחנו מבטיחים ואנחנו מבטיחים לקיים. ועד הרובע בראשותנו יעבוד, יטפל ויעשה כל מה שנדרש על מנת שהחיים פה יהיו חיים איכותיים בדיוק כמו שמגיע לנו. מגיע לנו יותר ואנחנו ניתן לכם את מה שמגיע לכם.